הרב, אני לא יודע אם יש לי חלק לעולם הבא. פשטבח שימון, נהיה פוסק בענייני העולם הבא. וזה שוט הוכרה, שוט שמדברים על העולם הבא. אמרתי לו, למה שלא יהיה לך חלק לעולם הבא? לשבועיים אני שמרתי ברית. זה היום נפלתי. אמרתי לו, אבל החזקת שבועיים! אתה מבין? אתה אריה! אתה החזקת שבועיים! למה אתה רואה מה נפלת? למה אתה... בואי נצחתי שבועיים! היום החזקת שבועיים? היום נפלת, עכשיו תחזיק חודש. אחרי חודש טיפול, פרבינה חס ושלום שלא טיפול, בום, חודשיים! פתאום שנה, שנתיים, פתאום השתבח שמולד. אתה באוויר. איך תינוק לומד ללכת? כי נער ישראל ואוהבי, אומר רבי ישראל בעל שם טוב, מה זה, מה זה, מה זה? הבן יכיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור הזכרנו נאום השם. אומר רבי השם טוב, מה זה, מה זה, מה זה הדבר הזה? אומר, תראה, אבא, יש לו בן, עד שנולד לו התפלל, ריבונו של עולם, תן לי בן זכר. השתבח שמו, אשתו בהיריון, מה הם ממתינים, צפים, הנה ילדה, ברוך השם. בן, יאללה, שבעה ימים, שמונה ימים, ברי, איזה יופי, זכה גם לפדיון. גן עדן עלי אדמות. הילד גדל, חודש, חודשיים, שלוש, אתם יודעים שילדים קטנים, כל גיל זה משהו אחר, זה מתנה מהשם, זה... אי אפשר לתאר את ה... מה נוכל למלוע אותו ככה, לשים אותו בלאפה ויאללה. אי אפשר לתאר את המתיקות הזאת של הילדים האלה. כל גיל בפני עצמו. הילד מגיע לגיל 8 חודשים, 9, 10. הוא מתחיל ככה, הוא זוחל, הוא מתחיל ככה לנסות לעמוד, הוא נופל אחורה. אחר כך לאט לאט עומד, הוא מחזיק איזה כיסא, הוא הולך איתו ביחד. שומע בבית, כיסאות נגררים. אתה יודע, הבן שלי שם, הוא מטייל שם. אחר כך פתאום תראו אותו עושה ככה, קם. כולם עומדים בבית כפויים, לא זזים. הוא הולך! מה הוא הולך? הוא הולך! תסתכל! עשה צעד אחד, פשח של כזה, נפל. כולם צוחקים. והורים שלו צוחקים עליו. מה אתם לא מתביישים? זה נופל, אתם צוחקים? לא, הוא נפל ואנחנו צוחקים. הוא נפל, הוא בוכה כי הוא התבייש שהוא נפל. אנחנו שמחים שהוא עמד, שהוא הלך. נפל, נפל, אנחנו מבינים, הוא יקום. פעם הבאה, עוד פעם, אחרי 3 דקות הוא עומד. שתיים, בום! מה הוא כל כך מצחיק? אני מבסוט, הבן שלי עשה 2 סעדים. אבל הוא נפל, פעם, הוא עושה 3 שנים. אומר בעל שם טוב, זה הקדוש ברוך הוא, רואה בן אדם מתחיל ללכת. אז מה? שאתה בא, הוא נפל, הוא הלך צעד! הוא הלך צעד אחד! מה אתה מסתכל על הנפילה? חכה, מה אתה עמוד? תלך 2 צעדים, 3, 4, 5, 10, 20. למדת ללכת.